וואלה, ציון, הרגתי אותי עם העוגה הזאת. מה ציון? טעים, וואי, וואי. מה ציון? איזה ציון? זו עוגת בזאת שסבתא שלי עשתה, ציון. אה, באמת? כן, שאת טוחנת את העוגה ואת רוצה להוציא ציון. טוב, מה מתעצבנת עליה? לא, כי אני אמרתי לך בבת שעברה שסבתא שלי מריו, מהכינה את העוגה הזאת. טוב, תירגעי, מה את רוצה? מה את צועקת? בסדר, בלחץ, די, די, חלי, נו, את יצאת גדולה, בטוח. אתה חושב? בטח, סיפרת שם ים בדיחות, אני ראיתי, יצאת בטוח טוב. ראיתי אותך מהצד. אני גם ראיתי, בטוח. אתה בכלל שניכם ישב שם בצד, כאילו, מה קטע? כמו איזה שני סוכני שבת. ההוא מלא עם הסודות המגעילים שלו, אבל את? פתאום אני יכולה לתת לו להצטלם בכלל. מה הקטע? אני זה, לא אתחשק להצטלם, סתם. אני יוצרת רצינית, אני לא... יוצרת רעש, זה מה שאת יוצרת.